עדויות חיילים מגדוד קרקל שמתפרסמות כאן לראשונה חושפות סיפור צורם. שתי קבוצות, האחת של 27 והשנייה של 18 מבקשי מקלט, חצו לתוך שטח ישראל ביוני 2015 והוחזרו לאחר כמה שעות לשטח מצרים. זאת בניגוד לפסיקת בגץ בנושא נועל החזרה חמה. החיילים מספרים שהמקרים הושתקו והוסתרו על ידי דרגי פיקוד בצהל. אך עכשיו, לאחר שנתיים, הם מוציאים את הסיפור החוצה. הייתי בחמל, ומה שאמרו שם היה, אמרו ש27 פליטים עברו את הגדר, קפטו אותם, קשרו אותם, שלחו אותם חזרה. בשלב שכבר זיהו אותם לתוך ישראל, חיברו את הקשרים. כולם היו שם באירוע והפסיקו להעביר הודעות ודיווחים בקשרים, לחמל. גם מגד ניסה להסתיר את זה מהפלוגה, הרי גם מהחמל נמחקו הרשומות לזה. כל האירועים שקורים מתועדים בחמל, וזה ספציפית, שינו את זה, בהתאם למה שרצו שיהיה. כך כתבה חיילת בגדוד קרקל שחיפשה עבורנו את תיעוד האירוע בחמל של הבסיס. הייתי בחמל. הם זוכרים את האירוע הזה, אבל הם אמרו שהצבא מחק את כל הסרטונים שהיו קשורים לנושא ושאסור לדבר על זה. קיצור, השתיקו את זה ממש והעלימו הכל. הרגשתי הרבה מאוד כעס. הבנו שאנחנו צריכים לעשות עם זה משהו. הבנו שהסיפור הזה לא יכול להישאר רק אצלנו. האמת צריכה להיחשף וצריך לקרות עם זה משהו. שוטרים המצרים או שולחים אותם לכלא או מחזירים אותם לסודן, אי אפשר להתחייב שהם לא יורים בהם. היו גם מקרים בעבר שזה היה פשוט נעשה מאוד מאוד קרוב לגדר, שהם לוקחים אותם מעבר לאיזה דבעה, יורים בהם, אנחנו שומעים את היריות. אם יש דבר אחד שהמשפט הבינלאומי מאוד חד לגביו, זה שאסור להחזיר בן אדם מבלי לברר תחילה שההחזרה הזאת לא תביא לאיזשהו סכנה מבחינתו. יש לי חבר שגרתי איתו, היה חבר ממש טוב שלי. גירשו אותו והוא פשוט הרגו אותו בדרום סודן. רבים מהעדים שנכחו באירועים חששו להתראיין לכתבה, אך בכל זאת הועברה לידינו מחברת שבה נכתבו העדויות ותחושות החיילים לאחר אירועי ההחזרה החמה. ג' אמר ליוד ושין לבוא אל המגד. מלא סודנים על הרצפה. אחד על הגדר מנסה לעבור כשחמישה אנשים מרביצים לו עם מקלות על הגדר. מקל הבטן הכניסו לו ולא היה אכפת לו, ואיכשהו קפץ מהגדר על הסודנים. הוא נפל. הודיעו להם שחתכו את הגדר והחזירו אותם תוך כדי שהגשש מרביץ להם. הם היו קשורים בידיים שהצבא קשרו אותם. אנחנו דיווחנו למצרים שהם לא עברו את הגדר, והשוטרים המצרים שאלו אז איך זה יכול להיות שהם קשורים. ואז אמרו להם שהם נתנו להם לקשור את עצמם. החיילים דיברו ביניהם, והשמועות התפשטו בפלוגה. לאחר כמה ימים, המגד יניב פרידמן החליט לכנס את כולם לשיחה. חלק מהפלוגה שאלה אותו, בעצם האם זה חוקי כל האקט הזה? והוא אמר לה משהו כמו, מה את משפטנית, מה את מבינה בעצם בחוקים, יש אנשים בכירים בפיקוד שמתעסקים בזה. אז עד כמה מעשיו של מגד יניב פרידמן היו חוקיים? חשוב לומר שבשנת 2011 המדינה הודיעה על הפסקת הפרקטיקה של החזרות חמות. אגב, אמר בית המשפט העליון בפסק הדין שאם זה יחודש, זה צריך לעשות לפי הסטנדרטים הבינלאומיים שחלים בעניין. זה לא לפתוח את הגדר ולהעיף מישהו החוצה. אם אני חוזרת למקור ההיסטורי של העיקרון הזה, הוא מעוגן חזק באמנת הפליטים אחרי השואה. משום שאז היו פליטים שברחו, והם היו מגיעים למדינות, והמדינות היו אומרים, השער סגור, כן? תחזרו לאיפה שבאתם. מדובר צהל נמסר תגובה כי צהל פועל לבלימת חדירות בלתי חוקיות אל שטח הארץ, על מנת לשמור על ביטחון האזרחים. במקרים המתוארים לא התבצע חדירה אל שטח הארץ. המסתננים נבלמו עוד בשטח מצרים. מגד אמר באופן מפורש שהייתה החזרה, חמה באירוע הזה של 27 פליטים שנכנסו לשטח ישראל. תגובת דובר צהל נוגדת את עדויות החיילים, אך באופן תמוע היא סותרת גם את גרסת משרד הביטחון עצמו, שהודע כי אכן התבצעה החזרה חמה. כך נכתב בתגובת משרד הביטחון ב-2015. בחודש יוני 2015 התרחשו שני אירועים בהם בוצעה החזרה מתואמת של מסתננים משטח ישראל לשטח מצרים. זאת על פי החלטה ותיאום של דרגים טקטיים בשטח. בהתחשב בעובדה כי החזרות מתואמות אלה בוצעו בניגוד למדיניות, חידד צהל את הנחיותיו בדבר האיסור בשימוש בכלי זה. טענת משרד הביטחון שדרגים טקטיים בשטח ביצעו את ההחזרה בניגוד למדיניות,
אינה מתיישבת עם עדויות החיילים. אז אמרתי לו שאני יודע שזה לא חוקי, שזה נגד האמנות שמדינת ישראל חתומה עליהן. והוא אמר שהוא קיבל את זה כפקודה מהמחת, או דמות פיקודית מעליו. לא אהבתי שהמגד השתיק את החיילים. בשיחה הוא הסביר על ההחזרה החמה. הוא אומר שהמחת מדבר עם יועץ משפטי ועם מפקד האוגדה, ושהם לא עושים מה שבא להם. אבל אתה מכיר את המקרה, שני אירועי החזרה חמה, שאתה הורית בעצם להחזיר 27 זרים לשטח מצרים. לא מכיר אירועים של החזרה חמה. אני גם לא עונה לך את זה בטלפון, אני לא יודע מי אתה. בסדר, אני מבחינתי, מה שהצבא ינחה אותנו, זה מה שנעשה. קיבלת תשובה מדובר צה"ל, זאת התשובה. אנחנו פנינו לרשויות הצבא, ואכן קיבלנו תשובה, כן, שהייתה פה תקלה נקודתית. התיק הזה 4 שנים היה בבית משפט, וכל פעם הייתה תקלה נקודתית. אני מאוד חוששת שאפילו עכשיו, כן, אנחנו יושבים פה בחדר, באוניברסיטה, וכן, נהנים מאחר צהריים, יכול להיות שבשעה הזאת בדיוק, עוד פעם, כן, בשוגג, קוראת איזו תקלה נקודתית, וזה קורה עוד פעם. אם אני בתקופת שירות הקצרה שלי, מהפרספקטיבה המאוד צרה שהייתי נמצא בה, שמעתי על אירוע כזה משמעותי וכזה חמור, אני יכול רק לתאר שעוד אירועים כאלה קרו. משבר הפליטים העולמי רק הולך ומחריף. מיליוני בני אדם עוברים גדרות גבוהות ומסעות ארוכים בחיפוש אחר עתיד טוב יותר. גם אל גבולות ישראל יגיעו אנשים נוספים שיבקשו מקלט מזוועות מלחמה, רצח עם או רעב. ושם בגבול, הרחק מעיני הציבור, יש חשש עדיין שחיילים וחיילות צעירים יתבקשו לדחוף את מבקשי המקלט חזרה אל אזור הסכנה.